שלום כולם, כאן תום דה פיסי גיימר. בסרטון שעבר אמרתי לכם והבטחתי לכם שישחק במשחק פאר קריי 3. היום הנה אני כאן יראה לכם איך אני משחק במשחק פאר קריי 3, וגם אני אסביר לכם קצת עליו. פאר קריי 3 הוא משחק הרפתקני ואקשן. אקשן בגלל שיש בו הרבה מאוד יריות והרבה מאוד אקשן והרבה מאוד בלגנים, וגם תוכלו לראות בסרטונים ביוטיוב ובטריילר שלו שזה משחק ממש אקשן. המפתחת שלו זה יוביסופט. והרפתקני בגלל שאתה נמצא על אי וקורה שם כל מיני דברים, זה כמו הרפתקה כזאת. ואז בואו נראה איך זה נראה כאילו, ואני אראה לכם הכל, כל מה שנמצא במשחק. הוא מעוצב ממש ממש טוב. מאוד מאוד קשה באמת. לא הרבה מאוד אנשים הצליחו לעבור אותו. אז זהו להיום, אני אראה לכם כמובן עוד פרקים על המשחק פאר קריי 3. אז בתוכנית הבאה אני אראה לכם איך אני משחק במשחק Call of Duty Black Ops 2. אז להתראות.